קיבלתי הודעה חשודה מהבנק. מומחה להונאות יקבל אותך. קיבלתי הודעה חשודה מהבנק. צדי? נראה. אנא. תראה, יש פה בן אדם מנומס. בריטי, הייתי אומר. אולי אפילו בבית מלוכה. מה? רגע, רגע, רגע. יש פה בעצם שגיאת כתיב. זה חייב להיות אולי עולה חדש, או ילד קטן, ילד קטן נוכל. ילד נוכל? או ילדה. לא, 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 לא בטוח, לא בטוח. אני רואה שיש פה גם לינק. זה חייב להיות מישהו שמבין במחשבים. מין סטארט-אפיסט שעשה אקזיט גדול. מה, לא מספיק לו אקזיט. לא יודע, לא יודע, לא יודע. אני מבולבל, אני מבולבל. אני רק יודע דבר אחד. נו! בנק! זה לא! מבקשים מכם בהודעה להיכנס לחשבון הבנק דרך קישור? מבקשים להכניס פרטי חשבון באתר שהוא לא אתר הבנק? תהיו בטוחים! בנק זה לא! למידע נוסף על הונאות פיננסיות, חפשו בגוגל בנק זה לא. מוגש מטעם איגוד הבנקים.